הכל חברים, קנדה, וברוכים הבאים לעוד סרטון. סירקתי קצת במדורג החדש והגעתי לכסף 3 וגמרתי את הבטל פאס כי היה לי שם קווסטים. רוצים לראות מה קיבלתי מהאגדי? אוקיי. איפה זה? זה לא נני. קיבלתי סקין אליה. את הסקין הזה. וקיבלתי דמות חדשה. בואו נשפר אותה. יאללה. אוקיי. אז משחק ראשון שלנו. התחילה עונה חדשה במדורג. והיה לי שדרוג דירוג עד לכסף 2, אבל גם היה לי דילוג על כל הזה של הערד. אבל משום מה הבטל פאס של המדורג לא נגמר. נראה לי אמור להיות 4 חודשים שבכל חודש יש ברולר מקסימלי אחר. שגם אם אין לך אתה פשוט משחק איתו כשהוא על סופר טעינה. אז נראה לי עד שעברו כל 4 חודשים זה נשאר אותו הפרופס של הכל כוכבי. בואו נערו כאן את הרוזה. רגע, יש כאן ניטה גם. בואו נחמוק ממך גרי. אוקיי, אנחנו כבר טופ 3. תרחק ממני דוב מעצבן. היא פשוט הייתה צמודה עליי ולא תקפה. יאללה. יש אירוע חדש. נראה מפל מוצרה. דרך אגב, זה רק אני או ששנה שעברה הדמות המקסימליות היו ליאון, ג'ין ואמס, ועכשיו זה גייל, טרה וספייק, אז כאילו זה דמות אגדית, דמות מדהימה ואדירה. לא רוצה מדורג. טוב. בואו נעלה קצת את הניצחונות בדו שלי. כאילו תראו כמה ניצחונות בדו יש לי, ניצחונות בסולו, ניצחונות ב3 נגד 3. נעלה קצת את הניצחונות בדו גם. אוקיי. כמובן, איתי יצא מישהו ביעלום וכל השאר בוטים. אנחנו יכולים לנצח את זה. כשהבעיה היחידה זה שאפילו שהמישהו הזה ביעלום, הוא משחק עם תיק. זה נס הצלחתי להעלות את תיק למעל 300 גביעים. זה נס. תכף זה גם נס הצלחתי להעלות את אנג'לו ל500 גביעים. תרחק ממני פרימו. אנחנו לא אוהבים פרימואים. טופ 3 עם 7 קוביות כוח. יש לי תחושה טובה מאוד לגבי המשחק הזה. הלו, תיק. היידה, ניצחנו.
טוב, אני אעלה איתה קצת גביעים ואחזור אליכם. אז חזרנו, ועליתי עם קצת גביעים. אוקיי. המשחק עלה ל-80 גביעים. יאללה חבר'ה. GG. בוא נתחיל. דרך אגב, לפני שני קרבות יצא איתי דראקו באגדי, ובוד קראנו את כולם. הידלוני. תמיד כשיוצא דמות חדשה, כולם כזה, וואו, דמות הזו ממש טובה, וכשמשחקים נגדה, אוי לא, היא תהרוג אותי. ואז כזה כמה חודשיים אחר כך כזה, הדמות הזו גרועה ברמות. אופסי. כן, מסתבר שהפסדנו, אז זה לא היה משחק עליה ל-80 גביעים, אבל עכשיו זה יהיה. כי אם אני מפסיד את זה, זה יהיה ממש מביך. אוקיי, אנחנו מנצחים את זה. כשיש איתך צ'סטר, אתה כבר יודע מה יקרה. היידה צ'סטר. אם לכם יש את צ'סטר, אז תמיד כשמשחקים איתו, על ההתחלה תראו את הזה שלו 1 ואת הזה שלו 2, ואז בא לכם מישהו, אתם עושים לו 3 ו-4, במקום קודם כל לעשות לו את ה-1 ו-2, וזה הרבה יותר דמג'. צ'אק הרג לנו צ'סטר, אוי לא. טוב, תחליף גם אם נזכה או מקום שלישי או מקום שני, אנחנו עדיין עולים ל-80 גביעים איתה. היידה צ'סטר, ניצחנו. אוקיי. הנה, 92 גביעים. בוא נעשה משחק עם דמות שהיא לא אמס כזה. לא פעם. גייל, מזמן לא שיחקתי עם גייל. דרך אגב, מי שלא צופה בי הרבה, אז זה בשבילכם. קיבלתי את גייל כשהיה את 5 אגדיים. אפילו לחפשו את הסרטון של 5 אגדיים, ואתם תראו איך קיבלתי את גייל. והייתי מבואס, חשבתי שאני לא אקבל דמות כשזה קרה. כי זה בכוכב הרביעי שלי קיבלתי את גייל. אגדי רביעי. בואו נלך אל הג'קי. או שניקח את הקוביות כוח מכאן, או שלא. או שנברח. ואז נעיף את ג'קי. טוב, אין לנו הרבה סיכויים למקום ראשון, אבל לקרב מכריע או מקום שלישי יהיה קל. נראה לי או שהבי לא מחוברת, או שאין לה אינטרנט. או שהיא מתקמפרית. או שזה הוא בכלל. וואי נכון, שכחתי שבאז יכול לעבור את הטורנדו של גייל. טוב בי, כדאי לך מאוד מאוד לשרוד עד שאני חוזר. איפי. לא. אוקיי.
זה אבוד. כן, זה אבוד. טוב, עשינו רק 2 גביעים. נעשה משחק עם דמות אחרת נראה לי. אתם יודעים שעם ריקו אתם יכולים פשוט לראות על קיר אחד במפה ואז זה פשוט קופץ בכל הסירים והורג אנשים. טוב, יודע מה? לא נשחק שואודאון. בואו נשים נוקאוט עם גייל. יאללה. זה משחק אחרון לסרטון, חבר'ה. אני מקווה מאוד שאת המשחק הזה נצח. איך מייפל מורידה כל כך הרבה ועדיין רק אדיר. כאילו, היא מורידה יותר ממנדי. כן. זה אבוד. זה מעצבן שאתה יוצא עם רנדומים שפשוט עושים לך את כל המשחק. יאללה סרג'. אני חייב חיים. אוקיי. 3-1. אנחנו יכולים לנצח את זה עדיין. אלא אם כן מנדי עושה את האולט שלה, ואז זה יהיה מנדי's קנדי, ואז כולם מתפוצץ פשוט. הנה ראיתם? מה אמרתי? אוי לא. לא. עשו לי מלכודת. אחרי שדריל טוען את האולט, אין למייפל סיכוי. זה בום בום בא עליה, מקרוב דריל מוריד 4,000 בערך, ואז אין למייפל סיכוי. כי גם דריל הוא טנק, אז יש לו מלא חיים. אוקיי, נשאר רק מייפל, דריל יש אולט. מה שאמרתי, מייפל הולכה. טוב, אז זה הסרטון חבר'ה, מקווה שנהנתם, וביי ביי.